אביתר, אתה מוכן? כן. שלוש, ארבע, ו... טוב! וואו, מה קרה פה עכשיו, אביתר? בחץ אחד פיצצת את כל שלושת הבלונים! איזה אלוף אביתר, לך תביא את החץ! כל הכבוד! לך תביא את החץ אביתר! הבלתי יאמן קרה פה עכשיו! הבלתי יאמן! תרים את הקשת ואת החץ לשמיים! כל הכבוד אביתר! אלוף האלופים של החצים שלנו!